שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אליי לפעילות יום ב' בשירות המינויים, סקירה על מניות מישראל ומארצות הברית, היום יום שני, ה-29 למאי 2017. הסקירה הזאת מתפרסמת לקהל הרחב, ביחד עם הסקירה שהוצאתי אתמול על מדדים נבחרים, ביום חמישי בניוזלטר השבועי של המכללה. אני רוצה להזכיר לכם שהיום יום שני אין מסחר בבורסה האמריקאית, לרגל הממוריאל דיי, יום הזיכרון בארצות הברית, כך שהמניות שאנתח היום מארצות הברית יהיו כמובן רלוונטיות למחר. בואו נתחיל עם מניות מישראל ונפתח עם מניית דלק קידוחים בעזרת מערכת הגרפים החדשה של טרד-ואן. על המסך אנחנו רואים את דלק קידוחים, כאשר אתמול בסקירה של המדדים דיברתי על מדד נפט וגז, ראינו את העוצמה בפריצה האחרונה, ואם אנחנו מסתכלים על דלק קידוחים, היא די אופיינית למה שאנחנו ראינו. תסתכלו על מחזורי המסחר כאן למטה, אפשר לראות שבכל מהלך העליות האחרון הייתה כניסה מאוד מאוד גדולה של כספים, ואילו בעת תיקון טכני, כאשר המניה ירדה, אנחנו רואים כאן מחזורי מסחר יחסית מאוד מאוד קטנים לעומת המחזורים בימי העליות. אנחנו רואים שהמניה חצתה כלפי מעלה טווח דשדוש של מספר חודשים, יכולה ללכת כאן אחורנית ולשים פה קו אופקי בחלק הזה שכאן. מן הסתם האזור הזה 1345 ישמש כרגע כאזור התמיכה החשוב של המניה. אם נתקרב לחלק האחרון נוכל לראות שהמניה מגיעה כעת אל רמת השיא הקודמת שלה מלפני שבועיים, אזור 1458, כאשר מעניין לראות מה אנחנו רואים מתחת לפני השטח לגבי האזור הנוכחי. בואו נעלה כאן את האינדיקטור מה צרימת הכסף, On Balance Volume, שמציג עבורי את ההתנהלות בין הקונים לבין המוכרים, ואפשר לראות כאן את העוצמה החזקה מאוד, ומן הסתם כבר על פי מה צרימת הכסף יש אישור לפריצה אם וכאשר תגיע. סך הכל המניה נראית מצוין, עלייה מעל 1458 תעניק פוטנציאל נוסף. אם אנחנו רוצים לראות מה המצב הקיצון, מה המצב ה-OBOS, נוכל להסתכל על המטאסטוק. אפשר לראות שבמטאסטוק ה-OBOS נמצא ממש באמצע, מאוזן. זה אומר שלמניה הזאת יש לה פוטנציאל, אין כרגע מה שיעצור אותה, לפחות עד רמת השיא שכאן, האזור של 1510. ומן הסתם האזור החשוב ביותר של המניה לטווח הארוך. אפשר לראות כאן כיצד המניה נע בטווח הזה, טווח מאוד מאוד גדול, אזור 1250-1500, כך שהמשוכה הבאה של המניה או המקום הבא שבה המניה צריכה להוכיח את היכולת שלה הוא כמובן אזור 1500-15 שקלים למניה. בואו נעבור למניה הבאה, מניית כלכלית ירושלים. אני אעלה אותה כאן על הגרף, ואפשר לראות שבכלכלית ירושלים גם היא הייתה בדשדוש של החודשיים האחרונים באזור הזה שכאן. אנחנו רואים כיצד האזור הזה הוא אזור התנגדות מאוד מאוד קשה, נקבע בתחילה באוגוסט שנה שעברה, המניה חוזרת לבדוק שוב פעם במרץ, חוזרת לבדוק שוב פעם באפריל ולא מצליחה, עד שבחודש מאי לפני כשבועיים המניה פורצת עם נר מאוד מאוד משמעותי, ואפשר לראות שגם המחזור פה היה לא קטן, ולמעשה מרגע הפריצה רמת 900 לערך 9 שקלים למניה הופכת להיות כעת רמת תמיכה. אפשר לראות כאן את התמיכה של המניה, המניה כרגע נמצאת ממש באזור הזה, באזור של 900, כך שמן הסתם האזור הזה אזור תמיכה מאוד מאוד חשוב. המניה הבאה שאני רוצה להסתכל עליה, מניית גולף. בואו נעלה אותה על מערכת הגרפים. צריך לקחת בחשבון שמניית גולף, מחזורי המסחר בה הם לא גדולים במיוחד. אני בכל זאת אנתח אותה. אנחנו רואים כאן את העלייה של המניה, ולאחר מכן מגיע בימים האחרונים תיקון טכני מאוד משמעותי. בואו נסמן כאן על הגרף קו אופקי על האזור הזה שאנחנו רואים כאן. מצד אחד האזור הזה שימש כהתנגדות במספר מקומות, אני מדבר על האזור של 630,
6 שקלים ו-30 אגורות למניה. תסתכלו כאן עד כמה הרמה הזאת הייתה מאוד מאוד חזקה כהתנגדות, ומרגע שהיא טיפסה מעל הרמה הזאת, מן הסתם היא הפכה לרמת תמיכה. אפשר לראות שהמניה מגיעה בימים האחרונים אל הרמה הזאת ונתמכת. מבחינת מד זרימת הכסף, אני יכול להוסיף אותו גם כאן, on balance volume, ונוכל לראות שסך הכל ישנה תאימות בין מד זרימת הכסף לגרף המחירים. אני פשוט לא אתחשב בנר הבודד הזה, במחזור הבודד הזה, כי הוא סך הכל מעוות את מד זרימת הכסף. אם היינו רואים מספר ברים גדולים, יכולתי להתחשב בזה. לכן מה שאני עושה בדרך כלל במצב כזה, אני מסתכל מאותה נקודה ואילך, ואנחנו רואים שסך הכל ישנה תאימות. עכשיו בואו נסתכל על מניה שנמצאת במצב קיצון, מניה מאוד עוצמתית, עם כניסה גדולה מאוד של כספים, אבל היא נמצאת במצב של קיצון, ונתחיל עם מניית נאה חדרה. בואו נפתח אותה, נעלה אותה לגרף. אפשר לראות כאן את העלייה החדה מאוד של המניה, מרגע שהיא פרצה את האזור שכאן, אזור הטשטוש שאנחנו רואים כאן, מרגע שהיא פרצה היא לא מפסיקה לעלות, מחזורי מסחר מאוד מאוד גדולים, אפשר לראות את זה כאן בצורה מאוד ברורה, אבל היא מגיעה כאן בשלושת הימים האחרונים, כולל היום, היא מגיעה למצב של קיצון, וכדי שנראה את הקיצון הזה, בואו נסתכל דרך מטאסטוק. אפשר לראות עד כמה אינדיקטור TrueOBOS נמצא במצב מתוח, TrueOBOS, ראשי תיבות של Overbought, Oversold, מציין מצבי קיצון, וכאשר אנחנו רואים אותו עולה מעל קו מספר 2 האדום, החלק שלמעלה, הוא נמצא ב-Overbought Extreme, המשמעות שהמניה צריכה לשחרר לחץ באופן די מיידי. תסתכלו את העוצמה דרך מד זרימת הכסף, אפשר לראות את זה יפה מאוד על מחזור המסחר, והיום המניה מתחילה לעשות איזשהו תיקון קטן, ורואים שמחזור המסחר מאוד מאוד קטן. עדות לכך שמדובר במניה בעלת עוצמה ובמגמת עלייה קלאסית. נקודת התמיכה הראשונה של המניה תהיה באזור הזה שכאן, זוהי התחנה למעשה הראשונה שבה המניה פרצה, ומן הסתם תרצה להוכיח את הרמה הזאת כרמת תמיכה. אם אנחנו מדברים על סדר גודל, המניה צריכה לרדת כנראה משהו כמו 8% כדי לשחרר את כל הלחץ. אין ספק שהמניה מניה מאוד מאוד חזקה ועוצמתית. מניה נוספת שהיא מניה חזקה, מניה טלסיס. בואו נסתכל עליה במערכת הגרפים של טרדוואן, טלסיס. נעלה אותה פה על הגרף. אנחנו רואים כאן את העוצמה בעלייה. אפשר לראות שמרגע שהמניה פרצה למעשה את האזור הזה שכאן, זה היה הסימן הראשון ליציאה צפונה, ואנחנו רואים שלמעשה למעט מספר עצירות בדרך, המניה עשתה מהלך אדיר מאוד מאזור 3180 ועד לאזור הנוכחי באזור של 4800. בואו נראה את האינדיקטור OBOS על המטאסטוק. אפשר לראות שה-OBOS נמצא גם הוא פה ב-Overbought Extreme. אפשר לראות שלמניה סך הכל נראית עוצמתית מאוד, ואפשר לראות גם את רמת התמיכה החשובה של המניה, האזור של 4200, כאן שימשה הרמה הזאת כהתנגדות, ומרגע שהרמה הזאת נפרצה, אפשר לראות את התמיכה של רמת 4200. המחק מכאן, מהמחיר של היום ועד לרמה הזאת, הוא בערך כ-12%. במידה והמניה תתקן עד לרמה הזאת, היא אמורה להתאמך באזור הזה. בואו נעבור עכשיו למניות מארצות הברית. מניית סברה, מניה ממגזר הטכנולוגיות, מנסה בפעם הראשונה לייצר כאן איזושהי מגמת עלייה לאחר רצף של ירידות. אפשר לראות כאן את השיאים היורדים, אפשר לראות כאן את השפלים היורדים, אבל בפעם הראשונה היא מנסה כעת לייצר איזושהי מגמת עלייה, ומגיעה כמובן לצומת דרכים מאוד מאוד חשוב. בואו נסתכל על החלק האחרון. אפשר לראות את מחזורי המסחר הגדולים במהלך העלייה שכאן, ולאחר מכן מחזורי מסחר יותר נמוכים בעת התיקון הטכני. המניה מגיעה כעת קרוב מאוד לרמת $22, $22.20, כאשר הרמה הזאת שימשה כאן כרמת התנגדות, ומרגע שהיא נפרצה היא אמורה להחליף תפקיד ולשמש כרמת תמיכה, לכן הצומת הזה הוא צומת מאוד מאוד חשוב. אם אנחנו מסתכלים על ה-OBOS, אנחנו רואים שהוא היה במצב של Overbought Extreme,
כמו שראינו בנייה חדרה, כמו שראינו בטלסיס, ברגע שאורבי אוס מגיע למצב של אוברבוט אקסטרים, רוב הסיכויים שהפוטנציאל כלפי מעלה הולך וקטן, וצריך להגיע ההיפוך. במקרה הזה הוא בהחלט הגיע, והמניה יורדת כדי לבדוק את רמת 22 דולר, הפעם אולי כנראה כרמת תמיכה. המניה הבאה שנבדוק, מניה שגם היא ממגזר הטכנולוגיה, מניית ג'אניפר נטוורקס, סימול JNPR, בואו נפתח אותה. מניית ג'אניפר גם היא מתחום הטכנולוגיה, ממגזר הטכנולוגיה, אנחנו רואים כאן בצורה מאוד מאוד יפה את כל המהלך האחרון שהמניה הזאת עברה. היא עברה פה איזשהו תהליך של דשדוש, רואים פה את רמת ההתנגדות החשובה שלה, רמת 29 דולר למניה. למעשה מדצמבר ועד אפריל המניה לא הצליחה לפרוץ את הרמה הזאת, וברגע שהיא פרצה, היא עשתה זאת עם מחזורי מסחר מאוד גדולים, אנחנו רואים את זה כאן למטה, אפשר לראות שמעצמת הכסף נראה מצוין, גם אחרי התיקון הטכני שהמניה עוברת עכשיו, ומבחינת ה-OBOS אנחנו רואים שהוא שחרר את הלחץ, היא הייתה במצב של קיצון, הגיע תיקון טכני, שחרר את הלחץ, והמניה נשענת כעת על רמת ה-29 דולר, בוחנת את הרמה הזאת כרמת התמיכה הנוכחית. המניה הבאה שנסתכל עליה, מניית ETR, בואו נפתח אותה. מניית Entergy, מניית Entergy ממגזר השירותים, זה הסגנון שאני מאוד מאוד אוהב, כשאני רואה את המניה עוברת איזשהו תהליך של דשדוש, במהלך הזה היא צוברת הרבה אנרגיה, וכעת האנרגיה הזאת אמורה להתפרץ, כאשר אנחנו רואים שהיא פורצת את הרמה העליונה של טווח הדשדוש, רמת 77 דולר ו-50 סנט, היא פרצה ביום חמישי, ביום שישי היא נשענת על הרמה הזאת כרמת תמיכה, ולמעשה מחר הוא השלב המכריע שבו נראה האם מכאן המניה יוצאת לדרך חדשה. מבחינת ה-OBOS, אנחנו רואים שהוא משוחרר מכל לחץ, זאת אומרת במידה והיא תמשיך, אין כרגע מה שיעצור אותה מבחינת הקיצון. המניה הבאה שנבדוק אותה, מניית שברון, מניית שברון, תאגיד ענק שעוסק באנרגיה, סימול CVX, בואו נפתח אותה. מה שאנחנו רואים ששברון מגיע כאן לרמת תמיכה מאוד מאוד חשובה, אזור 104 דולר. אם נסתכל עליה קצת אחורנית, נוכל לראות עד כמה הרמה הזאת חשובה. כאן היא שימשה כהתנגדות וגם כאן כהתנגדות, ומרגע שהיא פרצה פה באזור הזה אפשר לראות שמיד הפכה אותה לתמיכה, והנה כאן היא חוזרת שוב פעם ומתפקדת כל הזמן כרמת תמיכה, לכן המניה נמצאת כל הזמן בצומת דרכים חשוב ששבירת פעימתה תהווה מן הסתם איתות לחולשה. אם אנחנו מסתכלים על מעצמת הכסף, סך הכל הוא די תואם, אפילו פלוס, זאת אומרת פחות כספים, אבל ממש בקטנה פחות כספים יוצאים מהמניה לעומת הכניסה, למרות שהמניה פה מדשדשת, אנחנו רואים שבחלק האחרון הוא נמצא קצת יותר גבוה, זאת אומרת סך הכל הכספים שיצאו מול סך הכל הכספים שנכנסו הם לטובת הכספים שנכנסו. זהו, עד כאן הניתוח של המניות מישראל ומארצות הברית, פעילות יום ב' בשירות המנויים. מחר ערב חג לא יתקיים חדר הלימוד או הפעילות של יום ג', יום רביעי גם חג, אז הפעילות של יום רביעי אני אבצע אותה ביום חמישי, זאת אומרת תקבלו את רשימת מניות בקיצון ביום חמישי בבוקר. אני מאחל לכם חג שבועות שמח, ונתראה כמובן לאחר החג. תודה ולהתראות.